אז אני גדלתי באלון שבות, באמא שלי ציירת. אז היו ציורים בבית מגיל אפס. גם אבא שלי יש לו עין אומנותית. והנופים של גוש עציון היו מסביב כל הזמן, וחייתי אותם וגדלתי בתוכם. אני, כשהייתי ילדה, לא חשבתי שאני אציירת. דווקא חשבתי שאני אעסוק בתחומים של חינוך, של חברה. דווקא לא רציתי אמנות. וכשגדלתי, למדתי, ככה לקחתי אחרי השירות לאומי שיעור בציור. ומאוד מאוד התרגשתי מזה, זה פתח לי את העיניים. הרגשתי כמו מישהו שהוא עשה ניתוח פתאום להוריד משקפיים, או מישהו שהוא היה עיוור ופתאום פתאום רואה את העולם. ממש הסעיר אותי ככה, פתאום גיליתי את העולם של הצבעים והצללים והצורות והעולם של לראות עוד רבדים של המציאות. זהו, ומאז כבר לא יכולתי להפסיק, זה ממש, אני צריכה את הציור. שהנשמה להיות מחוברת לעולם שלי, לעולם שמסביבי. ואז אני מגיעה לשם, בדרך כלל בחוץ, בטבע, בנוף, או זו פינה שאני רואה אותה בתוך הבית או מהחלון, ואני מגיעה עם הציוד של הציור ומתחילה לצייר, ותוך כדי הציור אני מבינה למה המקום הזה כל כך משך אותי, מה דיבר אליי שם. מה שמושך אותי בדרך כלל זה נושא של יחסים. מערכות יחסים בין צבעים, בין דברים, בין נושאים. למשל פה בתקוע מאוד מושך אותי המפגש בין המדבר לבין הצד האנושי, לבין בתים, לבין עמודי חשמל או טרקטורים, בין הכביסה שלי לבין המדבר הפתוח. ככה מפגש בין ניגודים או בין דברים משלימים זה מרתק אותי. החוויה של הציור היא חוויה מאוד, מאוד משמעותית. לפעמים זה ממש חוויה ככה, חוויה דתית.